מושלם קלאסית, אבל עבר איתנו הרבה חוויות, המון דיבורים, ניתן מופת בדי קצר, אני אתחיל במאיה, עכשיו כמו שדות פתוחים, זה מדהים אותי, זה קלאסי, עכשיו אני להוריד, יעל את, תמיד היה לי תחושה איתם שהכתיבה עובדת עליי, שהכל מדהים, זה יותר מדי טוב, יותר מדי מיוחד כאילו, ואיתך אני פוחד שזה כמו מהפכה חברתית שעשה לנו, שהיה לנו נורא כיף ברחובות, בקיץ, שלטים, הופעות טובות וכאלה, פתאום מגיע הגשם ואוהלים בואו הביתה, פוחד שהגשם מגיע בינינו עוד פעם, ואל תהרגו אותי, אני בחרתי כרגע ללכת לטקו קלאסי חברים, זה ספונטני, אני בוחר להמשיך עם יעל. וואו. שבאת יותר מיוחדת.